אפשר לדבר רבות על מהלך חייו של אברהם אבינו, אבל אחת התקריות המשמעותיות שהייתה לו בחיים היא עם אבימלך מלך גרר. אבימלך היה מלך במקום מאוד אריסטוקרטי, גרר, מקום של חכמים וסופרים, ויום אחד אברהם מגיע לשם עם שרה, והוא נשאל מי זאת שהולכת איתך, ואברהם אומר אחותי, ואבימלך רואה שהיא פנויה ולוקח אותה אליו. במהלך הלילה הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו בחלום ואומר לו שהיא אשת איש. אבימלך קם בסערה בבוקר, מאוד כועס, קורא לאברהם ואומר לו, מה זה? מעשים אשר לא יעשו עשית עמדי. למה אמרת לי שהיא פנויה, היא אשתך? ואז אברהם אומר לו את אחד המשפטים המקוממים ביותר לכאורה. הוא אומר לו, אמרתי, רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני על דבר אשתי. אבימלך היה אמור באותו רגע להתפוצץ על אברהם אבינו. תסלח לי אדוני? מה אתה בעצם אומר לי? שבן אדם שאין לו יראת שמיים הוא חשוד על המוסר? סליחה? מה, אתה יותר טוב ממני? מה, אתה בעל הבית על המוסר? מה, אין דתיים גנבים? מה זאת אומרת? הפלא שאבימלך לא טוען שום דבר נגד אברהם אבינו. למה? מה אברהם אבינו טען לאבימלך שתפס אותו? אפשר לומר על פי דבריו של סמך יזהר. ככה הוא כותב. הערכים שלי טובים משום שאני בחרתי בהם. אם מישהו אחר לא בחר בהם, סימן שאינם טובים בשבילו. ואין טוב אחד ויחיד, אלא אם כן הוא משמיים. במילים האלה בעצם אומר סמך יזהר, שכל אדם בוחר את הערכים שלו, לפי טובות ההנאה שהוא רואה שהוא יכול לקבל מהם. אם מישהו אחר לא בחר את הערכים שלי, סימן שאותם ערכים שאני בחרתי אינם טובים בשבילו. אבל ככה, אין טוב אחד ויחיד. זה לא נקרא באמת שיש ערכים מוחלטים. אומר אברהם אבינו לאבימלך, תקשיב. אתה אדם נאור, אדם חכם, הכל טוב, הכל יפה. אבל ברגע שמישהו חס וחלילה יכול לרצות את אשתי, וזה יכול להתנגד עם הערכים שלו, כי הוא מאוד רוצה אותה, ברגע אחד הוא יכול לעשות תיקון לחוק, תיקון לערכים שלו, ולהפוך אותי, כבעלה של האישה הזאת, לאויב המלכות. ולסיים לי את הקריירה בכפפות של משי, בצווארון לבן, ובלי לשפוך הרבה דם. אני מפחד מאנשים כאלה, אומר אברהם אבינו. מבחינתי, אדם שהערכים שלו יוצאים ממנו, הוא בן אדם מסוכן. גם אם הוא יכול להיות מאוד נאור. אני מאמין בערכים מוחלטים שאינם נובעים מהאדם, אלא ממישהו מעליו. ואין טוב אחד ויחיד, כמו שאומר סמך יזהר. אלא אם כן, הוא משמיים. אומר אברהם אבינו, אני מאמין בערכים שקובעים לאדם מה לעשות גם כאשר הוא לא רוצה בכך, או שהוא רוצה אחרת, והוא חייב לכופף את עצמו לעומת הערכים הללו. כי אין טוב אחד ויחיד, אלא אם כן הוא משמיים.